חדשות ספורט יום ראשון, 12 באוגוסט, משחקי גביע הטוטו, בני יהודה ומועדון ספורט אשדוד נפרדו אתמול בגביע הטוטו בשוויון 3-3, וכמו כן קבוצת הפועל חדרה הפסידה 0-2 לקבוצת הפועל עירוני קריית שמונה. היום בגביע הטוטו יתמודדו נתניה מול בני סכנין. אם נתניה תנצח את המשחק היא תעלה לחצי גמר גביע הטוטו, וכמו כן היום רעננה מול מכבי פתח תקווה. והקמת צפוי לשחק בקבוצה הטורקית טראבזון ספור בטורקיה. מליקסון נפצע ויעדר כמה שבועות. אתר יעבור בדיקה רפואית לכאבים בברכו. בסוף השבוע בליגה הסינית הפסידה קבוצתו של ערן זהבי גוואנג'ו ארפי בליגה הסינית 3-0 לדליאן. אתמול בליגה האנגלית במחזור הפתיחה הפסידה הודרספילד 0-3 לצ'לסי. היום במרוקו יהיה הסופר קאפ הספרדי עם סביליה, תופיע על המשחק בין קבוצת סביליה לברצלונה בסופר קאפ הספרדי. עד כאן חדשות.